אוקיי. שלום לרוזה מנור שמש, ברוכה הבאה לתוכנית ללא צנזורה, איך את מרגישה היום? היום האמת ברגע הזה אני די מתרגשת, אבל בסך הכל אני מרגישה טוב, וגם אני רוצה להודות לך על הבמה הזאת שאתה עומד עליה כבר כמה שנים, לתת פה לכל כך הרבה אנשי מקצוע ובכלל בכל מיני תחומים מגוונים, כן, להביא את זה לידיעת הציבור ושאנשים יכולים להיעזר במידע שאתה מעביר פה. תודה רבה, ונעבור לרקע שלך, ומתי התעוררת לראשונה, שתפי איתנו בבקשה. אוקיי, הרקע שלי, אני עובדת סוציאלית מדריכה, פסיכודרמטיסטית בחירה וגם מדריכה. תחום ההתמחות שלי הוא התמכרויות לחומרים פסיכואקטיביים. אפילו וואלה, כן, וואלה. אני מכור למלא דברים. אתה לא מכור לחומרים פסיכואקטיביים, אני מכירה אותך. מריחואנה. לא, יש הבדל מריח... בין שימוש להתמכרות. אני מכור באבו אבו למריחואנה, אבל את רוצה להתווכח על זה, סבבה, בואי נמשיך לשמוע, כן, כן. אז מה את אומרת? אז את מומחית זה תחום ההתמחות להתמכרויות? שלי, אני עשיתי שני מחקרים פורצי דרך בתחום. אחד מהם עסק בחלומות של מכורים, כיצד הם משתנים ומתפתחים בהתאם לשלבי הגמילה וההחלמה. מחקר שני עסק בנשות מכורים ובנות זוג של מכורים, כיצד הם חווים את מערכת הקשרים עם המכור ועם עצמם. ניהלתי במשך 20 שנה יחידה לטיפול בהתמכרויות. במקביל גם הייתי מרצה בכירה בסמינר הקיבוצים בבית הספר למטפלים בהכשרה באומנויות, ואז עבדתי בחטיבת הפסיכודרמה. מה עשיתי? הייתי מאוד פעילה באיגוד של הפסיכודרמה ושימשתי במשך מספר שנים כיושבת ראש האיגוד. מה זה פסיכודרמה? פסיכודרמה זה טיפול פסיכולוגי בכל המובנים, אלא מבוססת על תפיסה שונה ואחרת ממה שאנחנו מכירים מהדינמיקה הפסיכולוגית הרגילה, כאילו המוכרת, וגם שיטות הטיפול וההתערבויות שלהם שונות. את הפסיכודרמה פיתח דוקטור לוי מורנה, שהוא היה פסיכיאטר, והוא חי בתקופה בווינה יחד עם פרויד. הוא עזב את וינה ב-1925 כי הוא הבין שהוא לא יכול בכפיפה אחת להיות עם פרויד, וזה סיפור מוכר להרבה פסיכיאטרים בזמנו. והוא נסע לארצות הברית, שם הוא ביסס אותה ופיתח אותה. המילה פסיכודרמה מורכבת משתי מילים יווניות, פסיכו זה נפש ודרמה זה פעולה, כאילו אנחנו מדברים על הפעולה של הנפש. היא שונה בתהליכי ההתערבות שלה, כי אם בטיפול פסיכולוגי רגיל כפי שאנחנו מכירים מגיע מטופל וסוג של מונולוג שהוא מדבר בפני המטפל, והמטפל מהנהן ואולי מדי פעם גם נותן פרשנות לדברים שלו. בפסיכודרמה אנחנו פועלים את הנושא ואת הקושי שיש לנו. כדי להמחיש את זה אנחנו יכולים לתת דוגמה למשל ליעקב, כן, סתם שם בדוי, הייתה לו מריבה מאוד קשה עם השכן שלו, והמריבה הזאת מאוד מטרידה אותו ומציקה לו, והוא מגיע עם זה לפסיכודרמה. פה הערת סוגריים, הפסיכודרמה בבסיסה היא טיפול פרטני בתוך קבוצה, אבל היא גם מותאמת לטיפול פרטני אחד על אחד עם מטפל פסיכודרמטיסט. ושם אחרי שהוא מציג את הנושא שלו, מתחילים לפעול את זה, כאילו להציג את זה כמו סוג של תיאטרון קטן, ומניחים כיסא עבור השכן, ואז הוא יושב בתוך הכיסא של השכן, והוא אומר מה השכן אמר, ואז הוא חוזר לכיסא שלו ומה הוא אמר לשכן, ושם מתחילים תהליך של חילופי תפקידים. מה שקורה בתוך תהליך החילוף התפקידים, הרבה מאוד פעמים יעקב יכול להבין מה קרה לי, למה אני רבתי איתו, אולי צודק שהוא כועס עליי כי עשיתי לו המון רעש והילדים שלו התעוררו ובכו, וזה שעשיתי מסיבת גיוס לבן שלי זה בכלל לא עניינו. ואז בתוך התובנה הזאת המטפל עוצר והוא מנסה להוציא את התמה המרכזית מתוך הקונפליקט שהיה, למשל הקושי שלי לקבל ביקורת, ואם זה השכן נגיד מבוגר אז אולי זה מול דמות סמכות, או אם הוא היה צעיר יותר אז מול דמות אחרת, ומנסים בתוך התהליך להגיע לאיפה שהקונפליקט נולד, ובדרך כלל כמו שאנחנו מכירים זה נולד בבית עם ההורים, ומגיעים לשם ושם שוב משחזרים את הקונפליקט ומנסים לעשות חוויה מתקנת. יש טכניקות התערבויות נוספות ששם עושים את התיקון החווייתי. זה מזכיר קצת קונסטלציה משפחתית.
אני מכירה את העניין של הקורלציה המשפחתית, אלא שהרעיון, מאחורי הרעיונות הפסיכודרמטיסטיים והטכניקות, ישנם רעיונות תיאורטיות מאוד עמוקות ורחבות, שאולי לא כאן הזמן לדבר עליהם, שמסבירים את המובנות מאיפה שזה מגיע. בכלל, הפסיכודרמה התפתחה, ושמורנו פיתח אותה, יותר מתצפית שלו על אנשים בריאים, על ילדים בריאים, ולא כמו שפרויד למשל פיתח את זה על עבודה שהוא עבד עם 20 ילדים חולים בבריאות הנפש. אוקיי. תורה מאוד רחבה, ומלמדים אותה בלימודים אקדמיים, אחר כך עוד הרבה מאוד שנים של התנסות והדרכה וטיפול. תגידי, מה לגבי המכורים? בא לי קצת לדבר על זה. אז איזה מכורים? מכורים למה? זה יכול להיות להירואין, לאלכוהול, לחשיש, לכל החומרים שמשנה תודעה. נו, אז הירואין זה מאוד ממכר, אני יודע. נגיד, אצלי זה היה קו אדום, לא לגוע, לא לנסות, לא להתקרב, לא להסתכל על זה, אפילו לא לחשוב על זה. אבל דווקא אני יכולה לבוא להגיד לך שההירואין הוא בסך הכל חומר שנמצא לנו בתוך הגוף, הוא לא כל כך זר לנו, ומול חומרים כימיים אחרים שהם ממש מסוכנים, ממש כאילו... כמו מה? כמו קריסטלים וחומרים נוספים אחרים. מה זה קריסטלים? סם שקוראים לו קריסטלים? כן, יש קריסטל ויש כמובן הקוק הנקי, לא הקוק של ההירואין, שממש כאילו גורמים לנזקים מאוד חמורים במערכות הנשימה, במוח. כן. זה ניסיתי כמה פעמים, חרה של סם, קוקאין, צריך סניף את זה לתוך האף, תראי לך שאת דוחפת את הסם לתוך האף, אז לנשום את זה פנימה. אחר כך יש הזרקות של זה. אוי ואבוי. כן, זה סם מלוכלך. ולעומת זה המריחואנה, שהיא כביכול רפואית וטובה ומרפאה, זה סם ממכר. אני מכור למריחואנה, אני מודה, למרות שאני משתמש בטיפות, קנאביס רפואי סוכריות, לא מעשן את זה ולא מעדה את זה, אבל עדיין אני מכור לזה. מה אני אגיד לך? אני נהנה מאוד לעשות את זה. בסדר. לא כרגע, אבל שאולי בערב אני כן אקח לי איזה 2 טיפות של קנאביס רפואי, ותגידי לי, אתה יכול לא לקחת? כן, אבל יהיה לי דודות. יהיה לי דודות של נרקומן. אני לא נקטת עמדה מוסרית בעניין הזה, אתה יודע, אני מטפלת. והשאלה היא תמיד על איזה צרכים רגשיים השימוש בחומרים ממלא. זאת השאלה הבסיסית. אז עשו לי תקשור, לא מזמן, ידידה של חברה שלי המתקשרת, דיברה עם העני העליון שלי, והעני העליון שלי אמר שהוא לא מוכן עדיין, שאני אפסיק את הצריכה של המריחואנה, כי המריחואנה נותנת לי, בגלל שאני כל הזמן במגננה, מה תגידי, הנה אני מגננה מולך, מול המוראיינים, מול אנשים ברחוב, מול המשפחה שלי, מול חברים שלי, כל הזמן אני במגננה. וכשאני מסטול, אז כל המנגנון ההגנתי הזה משתחרר. אז העני הגבוה שלי אמר, לא, אל תפסיק, לא מוכן שתפסיק. אז אני לא מפסיק. בסדר, אז עדיין אתה לא מוכן לשחרר שליטה, מה שנקרא. כן. בסדר. אוקיי, למה לשחרר שליטה לא מוכן? כי אם אתה במגננה, אתה בשליטה. הבנתי, אני לא מוכן בסחיות לשחרר שליטה, לא בסקלה, הבנתי. כן, כן. אוקיי, תספרי לי עוד על זה, כי הרי זה בטוח לא אני היחידי בארץ שיש לו את המצב הזה, ונראה לי שלהרבה אנשים יש את זה, שלא רוצים לשחרר שליטה. תראה, אני יכולה לבוא להגיד לך, דווקא האוכלוסייה עליה שאנחנו יכולים לדבר, זה גם שליטה, כאילו הפחד זה מקום של לשלוט על האדם. חד משמעית. כן. אצלי זה הפחד שיחשפו את הערך העצמי הנמוך שלי, ואז כולם ידעו שאני בעצם אפס, ולא שווה כלום. שאתה חושב שכולם חושבים שאתה אפס, אבל... כן, זה בדיוק, זה הזיה שלי, שאני, קודם כל זה שאני חושב שאני לא מגיע לי ואני אפס, אפילו אפס זה לא מילה נכונה, שאני פשוט, אין לי ערך, זה לא נכון, אבל יש אמונת בסיס בתוכי שכן מאמינה בזה, ובגלל זה אני חושב שאחרים עלולים לעלות על זה, ואז אני מתגונן מפניהם. אם הייתה מגיעה לטיפול פסיכודרמה, אז היינו הולכים יחד איתך להבין איפה זה נולד, החוויה הזאת של חוסר ערך. איפה זה נולד? כנראה בהורים, בגירושים, בינקות, כן. אוקיי, לא באנו לדבר עליי, אם כן, אז אמרנו מה זה פסיכודרמה, והשאלה איך את תורמת לבני משפחה הדואגים ליקיריהם המגויסים במלחמה. אני רוצה לספר לכם על מתקשרת, שלדעתי היא אחת המתקשרות הטובות בארץ. אני אישית עברתי אצלה 10 תקשורים בשנים האחרונות,
תקשורים מדויקים, אמינים ומקצועיים ביותר. לשמחתי, יש לי סידור מיוחד עם דור המתקשרת, שכל מי שיפנה אליה ויאמר לה שהוא הופנה על ידי ללא צנזורה, יקבל הנחה של 5%. אם כן, זהו האתר של דור המתקשרת. כפי שאתם רואים, היא מתקשרת עם ההדרכה הגבוהה שלכם. לכל אחד מאיתנו יש הדרכה גבוהה, והתקשור יכול להיות בכל נושא אישי, פיזי, נפשי, בריאותי, יחסים, קריירה ועוד. בהמשך האתר אפשר לראות את דור בעצמה מסבירה במשך 1.5 דקות על מה מדובר. כאן אנחנו רואים לקוחות שמספרים על החוויה שלהם מהתקשורים שהם עברו אצל דור. יש פה עוד הרבה אינפורמציה מאוד מעניינת בהמשך האתר, אבל אני רוצה להפנות את תשומת לבכן למסלול המשולב עבור נשים בלבד. זה מסלול מיוחד ביותר, שאני לא מודע לאף אחד אחר שמציע את זה. מדובר בשילוב בין תקשור לבין טיפול רפלקסולוגי, וגם תטא הילינג, רייקי, דמיון מודרך וקואוצ'ינג. הטיפול הזה הוא עבור כל אישה שסובלת מכל מחלה, או בעיה פיזית או נפשית. כל פרטי ההיקשרות של דור המתקשרת יופיעו מתחת לרעיון הזה, אז כל מה שנותר לכם לעשות, זה ליצור את הקשר, ולומר לה שמיכאל בלום ללא צנזורה, שלח אתכם. כן. לפני שאני אגע באיך אני עוזרת, אני רוצה קצת לתת רקע על מה אנחנו יושבים, כי יש איזו משמעות מאוד גדולה. ואנחנו כאן העם ששוכן בציון, וכל מי שמצטרף לתהליך של הגיוס בצבא, אנחנו כבר 100 שנה, בתוך האתוס, בתוך המתח הזה של האתוס הצבאי, אנחנו גאים בבן שלנו או בן הזוג שמתגייס למלחמה, ואנחנו מטפחים את הגיוס, ואנחנו גאים בו בפני החברים והשכנים שהוא בתפקיד הזה, בתפקיד האחר. אנחנו גם מלווים את הנער שהולך להתגייס לצבא. כן, אני מדברת על מצבי שלום בינתיים, וקונים לו תחתונים, גרביים, ומלווים אותו טקס מאוד שלם, כמעט חניכה לתוך הוואקום. ובשלב הזה גם מתרחש תהליך שההורים כאילו, הנער שמתגייס או הבעל שמתגייס, הוא מופקע מרשות ההורים, והוא נהפך להיות איזו דמות ציבורית כזו. אז אנחנו משתפים את השכנים ואת החברים, הנה הוא הגיע והוא עשה, והוא בא הביתה, והוא שלח הודעת וואטסאפ, ושלחנו לו חבילה, וכל הזמן כאילו הסביבה שותפה לתהליך של החייל שהתגייס. הוא כבר לא רק הילד הפרטי שלי, הוא הילד של כולם כאילו. והאמת היא שגם אנחנו מרגישים אותו דבר כלפיו. אפילו שהוא לא הילד שלנו, כאילו אנחנו מייחסים אותו אלינו. אוקיי. בתוך האתוס הזה של הגדלה וההרצה של השירות הצבאי, ישנו הפחד שהוא מאוד אמיתי בישראל, שהולכים למקום מסכן חיים, הם לא הולכים לאיים הקריביים. אני משתמשת במונח הזה כי כשהבת שלי התגייסה, כדי להרגיע את עצמה, אם אני הולכת לאיים הקריביים. הם לא הולכים ללקק דבש, חוץ מזה שהם עובדים מאוד מאוד קשה, הם גם מסכנים את החיים שלהם. וזה עובדה לא מופרכת, חלק מהחיים שלנו, והפחד הזה מלווה אותנו בעיקר בעתות מלחמה. אני יכולה להגיד לך דוגמה על עצמי, כשאני הייתי אמא צעירה, 2 ילדים קטנים בהיריון, מי שהיה אז בעלי התגייס למלחמת שלום לבנון בשנת 82, מלחמה די ארוכה שנמשכה 4 חודשים ועם הרבה עבודות. בזמנו גרתי כמעט קילומטר ממקום העבודה, והייתי הולכת ברגל מהעבודה הביתה, וכמובן מהבית לעבודה. אני זוכרת את עצמי, כל יום אחר הצהריים בסיום יום העבודה, אני מפחדת להגיע הביתה, אני זוכרת את הפסיעות שלי אפילו לשם, שאולי יחכו לי קציני צבא או חיילים בדלת. כן. זה פחדים שהם טבעיים ומובנים בתוכנו, כמובן היו לי גם הרבה רגעי משבר ובכי, לא כל כך שיתפתי עם אף אחד, כי זה מין דיסוננס כזה, כאילו אתה גאה בזה שהבן זוג או הילד משרת בצבא והוא כמו כולם ותורם, וזה לא מסתדר עם זה שאתה מפחד. אבל אנחנו מכילים את זה, מתמודדים עם זה, ממשיכים לתפקד, וגם להתמודד עם החוויה של הילדים, איך הם חווים את זה. למשל הבן שלי, הוא היה אז בן 5, היה להם אז איזשהו קטע, שכל יום שעה 8, היו פותחים את החדשות, ומתחילים לפרסם את שמות ההרוגים באותו יום. כן. ואחד הימים הבן שלי ניגש לשדרן, ממש פיזית ניגש לטלוויזיה, והוא שואל את השדרן, תגיד לי, אבא שלי מת?
כאילו, ואת לבד עם הדאגות הפחדים שלך, גם צריכה להתמודד עם הפחדים והדאגות של הילדים. חוויות מאוד קשות ולא פשוטות, אבל איכשהו כולנו פחות או יותר מכילים את זה וממשיכים הלאה. אבל ישנן משפחות מסיבות כאלה ואחרות שהפחדים מציפים אותם ברמות מאוד מאוד גבוהות וכמעט בלתי נשלטות, כמו שדיברנו על זה קודם, וזה מתחיל לבוא לידי ביטוי שהם בצורה מאוד קונקרטית פונים לבן או לבעל לא להתגייס למלחמה, זה ללכת לשרת במקומות שהם פחות מסכני חיים, ועם כל מיני תירוצים, אני יכולה, יש לך ילדים, יש לך לימודים, כל מיני מניפולציות מנסים להפעיל אל הבן המגויס או הבעל המגויס לא ללכת למלחמה. זה לא עוזר, כי מדובר באנשים בוגרים עם צרכים שלהם, צרכים אידיאולוגיים, צרכים גבריים, צרכים חברתיים כאלה ואחרים, כן ללכת. ואז יש עימות בין הדמות הדואגת והאוהבת, מול הבן הזה שמסרב להישמע לבקשות שלהם. ואז לפעמים כאילו זה מתחיל ככה להתפשט ולבקש אולי מבני משפחה שהם ידברו איתו, ואז זה לא כל כך עוזר, כי הם לא משתף, כי הם לא חושבים כמוה, וגם הבעל לא חושב כמוה, ובתוך התהליך הזה יש איזו חוויה גם של בגידה כי לא עוזרים לה, ותחושה של בדידות כאילו מרגישה שהיא מתנתקת ונפרדת מכל המערך המשפחתי שהוא חשוב ומשמעותי לה, וכשהמלחמה נמשכת ונמשכת כמו שקורה לנו עכשיו, כל כך הרבה חודשים והפחד ממלא ואתה בתוך הבדידות של הפחד, אז אתה מזניח לעצמך גם הרבה נושאים בריאותיים, דברים שאתה צריך לסדר לעצמך, כאילו כל החיים נצבעים רק בצבע הזה של הפחד, שהולך וממלא ומציף, ובסופו של דבר הדמות הדואגת מגיעה למצב של ייאוש ובדידות מאוד גדולה, ופתרונות, איך להתמודד עם זה, ואז זה יכול לבוא למצב של דיכאון, של התנתקות, שגם החברים כבר מפסיקים לתמוך, כי למה דווקא הבן שלך לא ילך, כולם הולכים, מה את רוצה כל כך? כאילו זה לא מסתדר. אז איך את עוזרת לאנשים האלה? עכשיו, אני נכנסת לתוך הנישה הזאת, ופיתחתי תוכנית טיפולית מאוד מובנית, מסודרת של כל מפגש יש בה מטרה ויש לו תכלית, להעביר את הבן אדם מהמצב של הפחד הזה, למצב של תקשורת שונה עם הבן המגויס, לתקשורת של אהבה. אז בהתחלה זה באמת מקום של להכיר אותה, איפה הפחדים האלה באים לידי ביטוי, מה זה עושה לה ואיך זה משפיע על הסביבה שלה ועליה, ולתת לזה לגיטימציה ומקום ותחושה שזה בסדר שאת דואגת, וזה בסדר שאת לא רוצה שהוא ילך, כאילו אפילו שזה נוגד את הערכים נגיד החברתיים שלנו. ולקבל את זה, לתת לזה לגיטימציה, וכבר ברגע הזה של פירוק הרגשות, יש הקלה מאוד גדולה, כבר בתהליך הזה של הדיבור עדיין. ואחר כך אני מתחילה בשלבים של חילופי תפקידים, וכל מפגש חילוף תפקידים עם מטרה מאוד מסוימת, עם הדמות, עם החייל, עם האני העליון של החייל, עם כל מיני חלקים פנימיים שלו, וחלקים פנימיים שלה, ועם דמויות נוספות בתוך המשפחה, ולאט לאט בתוך התהליך הזה של חילופי תפקידים, היא מתחילה להבין שהדאגה לא רק שלא עוזרת לשום דבר, היא מזיקה למערכת המשפחתית, המשפחה כבר מתחילה להתפורר, ומזיקה לבריאות שלה, מזיקה לקשר שלה עם הבן שלה, וזה לא מועיל לה כל הפחד הזה, הבן עדיין מחליט ללכת להתגייס, ושהוא כבר לא התגייס, ומהמקום הזה של ההבנה שזה לא עוזר, אז מה עושים עכשיו? כאילו אם התקשורת הייתה עכשיו תקשורת שמובנית בעיקר על דאגה ופחד, צריך לבנות תקשורת אחרת. ואז אני הולכת לעזור לבנות תקשורת של אהבה. עכשיו זה דבר לא קל ולא פשוט, כי אם עד עכשיו הפריזמה הייתה דרך הפריזמה של החלון של דאגה, צריך לשנות כאילו ללכת לחלון אחר. ותמיד ברירת המחדל היא ללכת למקום של הדאגה, כי זה מה שהתרגלנו הרבה מאוד שנים. וזה סוחב אותנו לשם. וזה תהליך אימון קפדני ללכת לחלון הזה. ואני מנחה אותם איך לעשות את המפגשים האלה, אני מקליטה ומוסרת את זה למטופל, כדי שהוא ישמע את זה עוד ועוד בבית בתוך עצמו. ללמוד לראות את הבן המגויס או את הבעל המגויס, בזווית ראייה הרבה יותר כוללת. מי הוא בכלל הבן הזה או הבעל הזה? עם היכולות שלו, עם ההחלטות הבוגרות שלו, עם הדברים שהוא עשה בחיים, ולראות את זה
ולאחל את זה בתוך עצמי, וגם לומר לו את זה, כאילו לא להישאר עם זה לבד, לומר לו, והאמירה הזאת גם מחזקת את החוויה הזאת, וגם משפרת לאט לאט את הקשר עם החייל, ומשם גם כמובן אל מערכת המשפחתית, ולבעל, ולסביבה, ולעצמך, וכאילו באמת זאת עבודה לא פשוטה, אבל היא מביאה צבע אחר לתוך החיים, ומאוד מאוד משפרת ואז גם מתפנים קצת ללכת לטפל בבריאות, לעשות דברים שלא עשית ושהזנחת במשך חודשים רבים אחרים, וקצת לחיות ברווחה יותר גדולה. כן, אז דאגה זה דבר מאוד בעייתי, חרדות למה יקרה לילד, לא בהכרח גם אם הוא בצבא, יש אנשים שחרדים ילדים שלהם באופן כללי. נכון. ולמה הלכת ולמה עשית, ואל תלך לפה ואל תלך לשם, ותיזהר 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 ותיזהר. עכשיו מה, הרי אנחנו, אם אני מסתכל על זה מהצד... אבל פה יש דילמה חברתית, כאילו אין רשות לדאוג, כי אתה אמור להיות גאה בבן שלך. אז יש קונפליקט פנימי וחברתי מאוד מורכב. אני מנסה לשאול שאלה אחרת. בבקשה. באופן כללי ידוע שפחד לא עוזר. אם ההורה מפחד על הילד שלו, לא משנה אם זה במסגרת צבאית או לא, זה לא יעזור, זה שההורה יפחד. אבל גם לא עוזר להגיד להורה שזה לא עוזר לפחד. זה גם לא עוזר לא לפחד, ולהגיד לו זה לא עוזר לפחד. אז אני לא אומרת לה שזה לא עוזר. בתוך החילוף תפקידים היא מבינה את זה. כן, אז אני בא להגיד שכנראה הפסיכודרמה זה הקטע, שבזכות הפסיכודרמה אפשר לחדור מבעד לאבסורד הזה שהרגע תיארתי, ובאמת לפתור את זה. אוקיי. הרבה פעמים גם אני רוצה להוסיף פה הערה, הפחד הזה הוא מבוסס על פחדים קודמים אחרים שמושלכים על הבן המגויס. נכון, וזה לא עוזר. זה כמו להגיד למישהו שהוא בהתקפת עצבים, להגיד לו תרגע, אתה חייב להירגע, זה הדבר הכי לא מרגיע שיכול להיות. עוד יותר מציף, עוד יותר מכעיס, כן. כן, בדיוק. אז בהתחלה רציתי לשאול אותך לגבי ההתעוררות שלך, לא דיברנו על ההתעוררות, מאיזה בחינה התעוררת? אז זהו, אני התעוררתי בקורונה, כמו כנראה הרבה מאוד אנשים. היה לי המון זמן לשוטט ברשתות החברתיות, גיליתי אותך כמובן, והקשבתי לכל האנשים שהבאת, כן, ולירון וייסגל, ולנעמה, שאולי אתה מכיר, ולרבנים, ואני רוצה להגיד שכל מה ששמעתי כאילו לא היה עזר לי, זה איכשהו הסתדר לי והרגיש לי נכון, וכל הזוועות ששמעתי כאילו הסתדרו לי נכון. ולגבי הקורונה, אני רוצה להגיד לך שאני לא נבדקתי, אף אחד לא יודע עליי בכלל שום דבר, כמובן שלא הזרקתי, ועברתי את התקופה הזאת קשה, אני לא סולחת להם על מה שהם עשו, אבל עברתי אותה. וכאילו אני רוצה להגיד, מתוך ההבנה הזאת של ההתעוררות, פתאום אני הסתכלתי על עצמי אחורנית, ואני כאילו חושבת אפילו שנולדתי רע. כי גדלתי בתוך חוויה שאני מסתכלת על העולם מהצד, ולא תמיד מבינה את מה שקורה. וגם דברים שקרו לי בחיים בדיעבד, כאילו אני מבינה שזה בא מהמקום הזה של העירה. יש לך זמן לדוגמאות, אני מוכנה לתת לך. ברור, זה ערוץ העירים, ערוץ ה-so called עירים. לפני שהלכתי לתואר הראשון שלי, עבדתי שנה במשרד הדואר. בזמנו שירותי הדואר היו משרדים ממשלתיים. ועבדתי במחלקה מאוד מיוחסת ואקסקלוסיבית במברקה, מה שנקרא אז טלקומוניקציה, נתנו לזה שם כזה מהודר. ועבדתי שם שנה, ואחרי שנה מזעיקה אותי מנהלת כוח האדם, ומבשרת לי בבשורה מאוד גדולה, תשמעי, הקביעות שלך הגיעה. עכשיו בזמנו לקבל קביעות משרד ממשלתי, זה בערך לזכות כמה פעמים מפעל הפיס. כן. רק שמעתי את המילה קביעות, אני עד היום זוכרת את הרגע הזה, נבהלתי. כאילו מה זה אומר עליי עכשיו? זהו? זה נגמר? אני לא רוצה... שעד הקבר, את תקועה בדואר. ואמרתי לה לא. טוב. אמרתי לה לא, והיא לא הבינה למה אני אומרת לה לא, והיא ניסתה לשכנע אותי, כי בסך הכל כנראה הייתי עובדת טובה, אבל אני עזבתי. ואחר כך הלכתי ללמוד, בשנה השלישית שלי לאוניברסיטה, המרצה שלי ביקש ממני שאני אהיה אסיסטנטית שלו. ושוב נבהלתי ואמרתי לו לא. בדיעבד אני חושבת שעשיתי טעויות, כן? זה היה מקצר לי הרבה דברים בתהליך המקצועי שלי, אבל אולי לא בהתפתחות האישית שלי. ועוד דוגמאות כאלה ואחרות שהיו לי בחיים, שהיום אני מבינה מה המקור שלהם. כאילו נגד כל הטבע זה מה שעשיתי.
אוקיי, אז התעוררת מהקורונה, שזה באמת הרבה אנשים, ואני מבין שלפני חודש היה מפגש מעניין עם בן משפחה שפנה אלייך, את יכולה לספר לנו בלי להזכיר שמות בבקשה? כן, בוודאי, כל מה שאני אגיד פה זה, כל הפרטים הם בדויים. כן. צלצלה אליי דבורה, וסיפרה לי שהבן שלה עומד להתגייס לעזה, הוא במילואים, כאילו הוא סטודנט עונה שלישית באוניברסיטה, היא נשואה ויש לה 2 בנות, ובטלפון אנחנו היינו בקשר גם קצת לפני זה, וידעתי שהוא כבר היה בג'נין והיה בשכם והיה בצפון, אבל בשיחת הטלפון הזאת הבנתי שהיא מאוד מוצפת, ואמרתי לה בואי, ואז היא מתארת לי סיטואציה שהיא נמצאת עם המשפחה שלה, ומתחילים להשמיע לה שהוא עומד בעוד שבוע ללכת לעזה, והיא התעוררה פתאום, והיא שואלת למה לא אמרת לי? והוא אומר לה, אני לא אמרתי לך, כי אני ידעתי שאיך תגיבי ולא רציתי להדאיג אותה. ואז שאלתי את הבנות, אתם ידעתם? כן, וגם אתם לא אמרתם? לא, גם הם לא אמרו לה, וגם הבעל לא אמר לה. היא הרגישה מאוד נבגדת מזה, שכאילו יש איזה סוד שכולם משותפים אליו, ולא משתפים אותה. ומעבר לזה היא הרגישה שאם הייתה יודעת שבועיים עוד קודם, היא יכלה להציל אותו, היא יכלה לשכנע אותו לא ללכת. אבל בזמן הזה שעוד נותר, היא לא ויתרה, והמשיכה ללחוץ עליו לא ללכת. כמובן שזה לא עזר לה, ובני המשפחה האחרים לא הצטרפו לדרישה שלה, שיעזרו לה, שהוא לא ילך. בעלה אמר לה תעזבי, הוא יסתדר, זה בסדר גמור, והילדות אמרו תעזבי אותנו, יש לנו כל מיני עניינים בחיים חוץ מהדאגות שלך, והיא מרגישה כישלון, היא לא מצליחה להציל את הבן שלה, היא מתחילה להרגיש מנודה מהמשפחה, מאוד מבודדת, מאוד נכשלת, ובייאוש מאוד מוחלט, כאילו הפחד משתלט וזה עלול לקרות, והיא לבד עם הפחד, וגם חברות שפנתה אליהם גם לא כל כך ששו לשמוע אותה, ובתוך התחושת הבדידות הזאת שלה היא מצאה לעצמה פתרון, שהוא היה לא מגובש עדיין, היא חשבה שהיא עוזבת את הכל, ועוברת לארץ אחרת. עכשיו זה מדובר באישה, שהאחיזה שלה, או ההתיישבות שלה, המגורים שלה בארץ, הם מאוד אידיאולוגיים. זה לא כמו חלק מהאנשים שאנחנו מכירים שעוזבים. זה מאוד משמעותי בשבילה לעזוב, אבל זה רק מראה את סף הייאוש שהגיע אליו. בלי הילדים היא רצתה לעזוב לבד? לא, לעזוב את כולם וללכת. כאילו ממש רוגז עם כל העולם. כן, כאילו, רחוק מהעין, רחוק מהלב. אין לה מוצא, כאילו. כן. אתם לא רוצים אותי, לא צריך, אני הולכת. כזה דבר. חבל שהיא לא הגיעה אליי קודם, אבל בסדר, מזל שהיא עוד הגיעה אליי כשהיא הגיעה. כן. ואז באמת היא גם פנתה אליי בעניין הזה, כי היא ידעה שעליי, אני לא אשפוט אותה על זה שהיא נלחמת שהבן שלה לא ילך לצבא, כאילו נגד הערכים גם אולי שלי, ושאני אוכל לקבל את זה ולהכיל את זה ולהיות איתה. ומשם באמת התחלנו לעשות את זה שהוא חילוף תפקידים, ובתוך החילופי תפקידים היא פתאום שמעה את הקולות, שמה שהיא עושה זה לא כל כך נכון. הבן אדם הוא בן 30, איש בוגר שעשה הרבה מאוד דברים בחיים שלו, הוא קבל החלטה להיות עצמאי ולעשות את מה שהוא בוחר נכון לעשות, ושהוא חושב שזה הכי נכון עבורו. ועכשיו הרי אז מה עושים? כאילו הם לא דואגים, אז מה עושים? אז התחלנו באמת ללכת לחלון הזה של האהבה, ולשנן את זה וללמוד את זה ולהיות שם. ואחר כך פתחנו כלים איך תתמודד עם הפחדים שעוד הפעם שעוד יציפו ועוד יגיעו. ובאמת לה היו שיטות משל עצמה, אבל גם מדיטציה ולספור עד 10 וכל מיני טכניקות שלה שלא צפו לדבר עליהם ולא לחשוף אותה. היא פשוט השתמשה בהם, והיא אמרה לי, רוזה, אני נכנסתי לחדר וספרתי עד 10, אני לא אתפרץ אליו עכשיו, כאילו היא ממש התאמנה ועבדה על זה. ולאט לאט באמת מערכת היחסים ביניהם השתפרה ונהייתה אינטימית יותר, והוא שיתף אותה בחוויות שמתרחשות אצלו, והיא התחילה לנשום, כאילו כבר מהפגישה הראשונה, אני עוצרת מדי פעם, אני שואלת לך את מרגישה, ובאמת אני נושמת, וככה פותחת את הידיים, ופותחת את החזה, ואני נושמת, כאילו לחשוב על זה, שהדבר החיוני הזה, אנשים נמנעים ממנו, וזה עצור כל כך בתוכם, והיא נושמת, והיא רואה את הדברים אחרת, והיא יזמה והביאה את ערכת המשפחה לארוחות ערב, וממשיך בתפקיד הזה שלה כראש משפחה, ללכד את כולם ולהיות ביחד,
בסיטואציה המורכבת הזאת שכולם שותפים לה וחווים אותה. עכשיו, מבחינה מערכתית, כשבן משפחה לוקח תפקיד 100% את התפקיד עליו, אפילו לא נשאר לאחרים שום דבר. אם אתה לוקח את תפקיד החרדה אצלך, ב100%, אחרים כבר לא, אין להם מקום להיות חרדים, הכל נשאב אצל הבן אדם החרד או הדואג. וכשאתה קצת משחרר, אז זה גם קצת משחרר לאחרים, ויש איזשהו קצת יותר איזון בתוך המשפחה. באמת הבעיה הזו של הדאגה היא איכשהו מסנוורת את הרציונל ואת המציאות האחרת שקיימת בתוך החיים. כן. על איזה עוד רבדים עבדתי עם דבורה? זהו, בתוך כדי העבודה גילינו את זה שהייתה לה, היו לה שני דודים שמתו באחת המלחמות, עוד לפני שהיא נולדה הם מתו. והסבתא הזאת היקרה לקחה את המדים שלהם, יעצה אותם מאוד יפה, קיפלה אותם ושמה אותם בתוך מזוודה, בתחת המיטה שלה, ושמרה עליהם כל השנים. וכשדבורה גדלה, הגיעה לאיזשהו גיל, ועכשיו היה קשר מאוד אינטימי בין הסבתא לגברת שלנו, והיא פתחה את המזוודה והראתה לה את זה. וכאילו החוויה הזאת של שני הילדים המתים שלי, אני חווה אותם ואני חיה אותם. ומתוך ההזדהות עם הסבתא, היא הרגישה שהגורל הזה של הסבתא עובר אליה, והגורל חס וחלילה, כן, שיבדל לחיים הבן שלה, של שני הבנים של הסבתא עובר גם אליה. ופה שוב עשינו טכניקות פסיכודרמטיות כדי להפריד בינה לבין הסבתא, בין הדודים לבין הבן שלה. ולהשתחרר מהחוויה הבין דורית שעלולה להמשיך הלאה והלאה. ומה זה חוויה בין דורית? אני עשיתי פעם קרמה של השושלת, שמעת על זה? וואו, אז אתה יודע מה זה. אבל אולי יש צופה אחד שלא יודע, אז מה? לא נכבד אותו? לא נסביר לו? נגיד לו אנחנו חכמים, אנחנו יודעים, אז גם אתה צריך לדעת מראש. אוקיי, אם זה למען הציבור הרחב זה ודאי. כאילו יש מיתוסים בתוך משפחה, אפילו שהם לא מדוברים, מיכאל. הם עוברים מדור לדור. באופן לא מודע, ולפעמים גם באופן מודע, בדוגמה שלנו, היא הייתה מודעת, כן? אבל היא אימצה את זה לעצמה באופן לא רציונלי. והרבה פעמים, לדאבוננו הרב, זה מתגשם. אחת התופעות הבולטות ביותר זה עבירות מין בתוך משפחה. שאפילו בן משפחה חווה פגיעה מינית, הוא לא דיבר על זה על אף אחד, הבן שלו יעבור את זה, או הבת שלו תעבור את זה. וואלה. כן. אז רגע, אם יש אבא בן 50, שיש לו שני ילדים, ואותו אבא עבר תקיפה מינית כשהוא היה צעיר, והוא לא סיפר לאף אחד, אז את אומרת שזה אומר שהילדים שלו יעברו את זה גם, לא בהכרח ממנו, מישהו אחר יתקוף את הילדים שלו מינית. כן. וואלה. והדרך לפתוח את זה ולקטוע את זה, זה כן לדבר, זה כן לפתוח, זה כן להוציא את זה החוצה. ולא בהכרח לדבר עם הילדים הזה, לדבר עם פסיכולוג, באופן, זה עדיין יישאר סוד, אבל מישהו ידע מזה. גם עם הילדים. וואלה. גם עם הילדים. אוקיי. טוב, הגיוני. אני מטופלת אחת כזאת, שהיא עברה פגיעה מינית כבר מגיל 5, וזה המשיך הלאה בחיים שלה, ואחר כך גם הילדים שלה עברו, והיא שמרה את זה בסוד, היא פתחה את זה רק איתי, כשהיא פתחה את זה כי היא עמדה בפני התמוטטות עצבים ממש ממש גדולה, ואחר כך גם באמת, אני לא ידעתי, כי כבר עזבנו את הטיפול, ואחר כך כבר נודע לי, ואז היא באה לבקש עזרה עבור הילדים שלה, והפניתי אותה לאנשים שהם יותר מקצועיים לטיפול בפגיעות מיניות. זה ידוע, כאילו, בתחום הזה. זה ממש המשפט, אבות אכלו בוסר ושיני בנים תקהנה. כנראה, כן. אוקיי. חשוב לפתוח את הסודות המשפחתיים. מה היו התוצאות של הטיפול בדבורה? של דבורה. אז כפי שאמרתי לך, באמת התחילה לדבר עם הבן שלה, ולקבל את זה שהוא הולך למלחמה, ולהפסיק את הביטויי הדאגה כלפיו, ואפילו עזרה לו בכל מיני תחומים, בתהליך הגיוס עצמו, קנתה לו כל מיני דברים, עזרה לו לקנות, כאילו ממש שלחה אותו בחיבוק ובאהבה לעזה, כן, למלחמה, והיא בעצמה כבר יזמה לאסוף את המשפחה, לארוחות ערב משפחתיות, בביקור אצל הילדים, הקשר עם הילד
השתנה ושיתף אותה בדברים אינטימיים שלו ובחוויות שלו בעזה, ותודה לאל הוא השתחרר בינתיים, ושנת הלימודים שלו כנראה הוא פספס אותה, והוא צריך להשלים אותה שנה הבאה, אבל הם כבר במקום אחר לחלוטין, והיא במקום אחר, והיא אומרת שזה היה לא קל לעבור. נהדר. עכשיו בעצם את אומרת שהבן אדם מוצא את התשובות לעצמו דרך הפסיכודרמה. כן. איך, יש לך דוגמאות לזה, או דוגמאות. דרכים להמחיש את זה? כפי שאמרת לכם, עם השכן ויעקב, אז הוא תוך כדי החילוף תפקידים, פתאום יכול להבין שהוא עשה מהומה על מהומה, כאילו... אבל רגע, על יעקב דיברנו, בואי ניקח דוגמה אחרת. נגיד עם האישה הזאת, עם דבורה, דבורה עשתה משחק תפקידים, היא ישבה בכיסא של הבן שלה, ראית אותה מבינה דברים כשעשתה את זה או לא? כשהיא החליפה תפקיד עם הבן שלה, עם המקומות המאוד מאוד פנימיים שלו, הוא אמר לה, שחררי אותי. והיא שמעה את זה. אבל היא אמרה את זה בעצם בפסיכודרמה. כן, כאילו. וואו. ומאיפה זה בא לה? מה ההסבר המדעי? זה תקשור? זה הוא משגר לדרך האתר, גלי האתר, בצורה סובלימטיבית של האגו העצמי שלה? אתה עולה על משהו מאוד מאוד מרכזי בתוך הפסיכודרמה שנקרא תלה. איך נקרא? תלם? תלה. T-E-L-E. T-E-L-E, אוקיי, כמו טלפרומפטר, טלוויזיה, כן? כאילו יש באמת איזשהו תהליך של תקשורת כזאת בין בני אדם, אפילו אם היא לא מדוברת. אפילו אנחנו מכירים את זה בין עציצים ובין צמחים, יש על זה הרבה מחקרים. וקורה משהו באמת בתוך המיינד, בתקשורת הזאת, למשל בקבוצות פסיכודרמה, מישהו מביא בעיה שלו עם אח שלו, ושם עובדים על זה, באופן לא מובן, אחיו מתקשר אליו באותו יום, ואהלן וסהלן, וכאילו בכיף, וכאילו כל מה שהיה קודם נגמר, ויש איזו אהבה מאוד גדולה פתאום. זה לא משהו שנחקר עד הסוף, אבל זו תופעה שעולה וצפה בתוך הפסיכודרמה כל הזמן. וגם למשל, למשל בתוך קבוצת פסיכודרמה, המטופל בוחר מישהו שיהיה השכן, למשל הוא בוחר את שמואל שיהיה השכן, ואז גם הבחירה הזאת היא לא מקרית. כי המישהו הזה שנבחר להיות שכן... אז זה ממש קונסטלציה משפחתית, מה שאת מתארת. כן, כאילו זה משהו, זו תופעה שהוא מכנה אותה מורנו תלה, והיא מתרחשת בתוך... עכשיו, גם היכולת, שוב, היכולת להיות בתפקיד של מישהו אחר, היא יכולת של אמפתיה מאוד גבוהה. ישנם אנשים שלא יכולים לשבת בכיסא של מישהו אחר. מהקושי שלהם להיות אמפתיים עם הדמות האחרת. כן, גם אם אין תלה... מבחינה הגיונית, אתה שם בן אדם, אתה שם אימא דואגת בכיסא, ואתה אומר לה, הכיסא הזה זה הבן שלך. את צריכה בהיגיון ממש לשבת ובכוח לאמץ את ההיגיון, לא של עצמך, אבל של הבן שלך, ולדבר כמוהו. אז עצם הדבר הזה כבר יכול להביא לתוצאות. מה שאני עושה, אני אומרת, נגיד לבן שלה קוראים שלום, והוא יושב על הכיסא עכשיו, אז אני אומרת לו שלום, שלום, מה שלומך, איך אתה מרגיש? מה קורה איתך בתוך התהליך הזה? אבל זה היא יושבת בעצם. כן, כן. מה יש לך להגיד עכשיו על זה שאמא דואגת לך? הכל מתרחש בכאן ועכשיו מאוד. אפשר גם לשאול אותה בין כמה אתה, ואז היא תענה את הגיל של הבן שלה, ומה הצבע האהוב עליך, והיא תתריד את הדברים שיודעת עליו, וככה זה מכניס אותה לשוונג שכאילו היא הוא. נכון, עכשיו שוב אנחנו מגיעים בנושא מאוד מאוד מרכזי וחשוב בתוך הרעיונות המרכזיים של מורנו, שנקרא, אני לא יודעת אם יש לנו קצת זמן, אז אני אתייחס לזה, שנקרא מעגל הספונטניות. כאילו המעגל מתחיל ככה, מרגע שיש מצוקה, ואז האדם מתחיל בתהליך של חימום עצמי לפתור את זה, אז הוא יכול ללכת לחפש בגוגל, להתייעץ, לדבר עם עצמו, וזה תהליך של חימום, להגיע לתוך פתרון. והרבה פעמים בתוך התהליך של החימום הזה, ברגע מסוים יש איזשהו שחרור כלשהו, ואדם מגיע לסטנד אוף מיינד כזה של המוח נקי מכל ההטרדות, והוא מגיע לפתרון, וואו, הנה, זה מה שאני צריך לעשות. והרגע הזה של מה אני צריך לעשות, זה רגע של יצירתיות, כאילו נולד משהו חדש. והרבה פעמים הרגע החדש הזה מאוד משרת אותנו, עד שהוא לפעמים כבר מפסיק לשרת, כאילו זה יכול להיות דוגמה עם ילד קטן שמצאתי פתרון שמאוד מתאים לתקשורת איתנו, הוא גדל, זה כבר לא משרת, ואני שוב במצוקה עם הילד שלי, אז שוב אני צריך למצוא פתרון חדש אחר.
זה מעגל שאנחנו הולכים סביבו כל הזמן. על בסיס המעגל הזה אנחנו בונים את הסצנה הפסיכודרמטית. הנה הבעיה, בואו נעשה חימום, ומה קורה בתוך החימום, ולאט לאט מפזרים את כל הרעשים החיצוניים, מגיעים למקום הספונטני הנקי, שיש שם איזושהי תובנה חדשה, עם כל מיני טכניקות כאלה ואחרות, ושם נולדת תובנה, אינסייט מאוד חדש, להבין ולמצוא פתרון לבעיה. כן. אז אולי נדבר בכל זאת על ההבדל בין דאגה לאהבה. אוקיי, פה אני אצא, זה נושא מאוד חשוב, באמת שאלה, אני חושבת הכי משמעותית בתוך כל הדבר הזה, כן. ואני אביא דווקא מתוך הניסיון אישי שלי. אני גדלתי בתוך חוויה שאבא שלי מאוד אוהב אותי, והוא מאוד מעריך אותי, והוא גם מדבר על זה בפני קבל עם ועדה, והוא גם דאג לי כשאני אוכל, ושאני זה, כאילו, ואמא שדואגת, אני חוויתי את הדאגה שלה כביקורת אליי כל הזמן, ואיתה הרגשתי שאני מאוד מאוד קטנה, הקשר שלה איתי הקטין אותי, והקשר שלי עם אבא שלי העצים אותי. ואני לא אמרתי למה היא דואגת לי, כי אני בחוויה שלי, אדם בריא, תלמידה טובה מאוד, אהובה, יש לי חברות, חברים, אין לי בעיות מיוחדות בתוך החיים שלי, ולא הבנתי למה היא דואגת לי, וזה הרחיק אותי ממנה. ובמשך הזמן גם ניסיתי איכשהו להתקרב אליה, ותמיד זה חזר לאותו מקום של הדאגה ושל הביקורת, מה אני צריכה לעשות ואיך אני צריכה לעשות, והפסקתי לשתף אותה בדברים אינטימיים. הקשר איתה היה קשר קצת קונקרטי, כמובן שכיבדתי איתה מאוד, שהיא ביקשה עזרה, אז התגייסתי לעזור לה, אבל שום דבר אישי מהחיים שלי לא שיתפתי אותה, היא לא ידעה עליי כמעט כלום. במשך השנים קצת גדלתי והבנתי שהיא פשוט השליחה עליי את הפחדים שלה. עכשיו למה היא השליחה דווקא עליי? אנחנו משפחה עם 7 ילדים, אני בת שנייה והיא גם בת שנייה. ומה שאמא שלה כנראה עשתה לה, אז היא עשתה גם לי. שוב, זה תהליכים לא מודעים שדיברנו על העברה בין דורית. כן. וכשהתבגרנו, היא גם התבגרה, התפייסה, אני התבגרתי והתפייסתי, והיא ידעה כבר לתת אישורים על בחירות שלי והדברים שעשיתי, ולתמוך בי ולהגיד לי שהיא אוהבת אותי. אז איפה ההבדל בין אהבה לדאגה פה? לא הבנתי. האהבה הייתה מאבא, שאני מרגישה מועצמת, חזקה ופוטנטית, מול אמא שאני מרגישה אימפוטנציה, וריחוק כאילו מהקשר איתה. ואני יכולה להביא לך דוגמה אפילו קטנה, דווקא בתקופת המלחמה עם נוספת. הבנת? זה קצת... לא, אני אגיד לך, בואי אני אסביר לך מה לא הבנתי. בואי ניקח נגיד מצב, אני בא למישהי, לאמא, ואני שומע אותה אומרת, אני נורא דואגת לבן שלי, נורא דואגת לו. ואז אני אומר לה, תקשיבי, אולי תחליפי בין דאגה לאהבה. אז תגיד, מה אתה מקשקש? מה אהבה שמה אהבה? אני דואגת לו, אני אוהבת אותו, בגלל זה אני דואגת לו. מה, איך אתה יכול, אי אפשר להחליף דאגה באהבה. דאגה זה אהבה. אהבה זה לא דאגה. מי שלא דואג לא אוהב. נכון. אז כבר עברנו את התהליך הזה שמבינה שדאגה היא לא עוזרת. כן, זה ברור. עברנו את התהליך הזה. עכשיו אנחנו לומדים דרך תקשורת חדשה אחרת של אהבה. של לראות את הטוב, לראות את היכולות, לראות את הכוחות, לדבר עליהם, לדבב אותם, להגיד אותם, ולהפנים את זה פנימה, ולא, כאילו, הכוונה היא לא להמציא דברים שלא קיימים אצל הבן או אצל הבעל, דברים אמיתיים, קונקרטיים, וכאילו לפתם גם את עצמה וגם את הבן או את הבעל, ביכולות ובכוחות החיוביים שיש שם, ולאט לאט נבנית דרך תקשורת אחרת. זה מובן לך קצת יותר? מובן לי, אני רק יודע שהרבה מאוד הורים נוקטים בעמדה של אני קודם כל אגיד לבן שלי כמה אני דואג לו, ואז אולי הוא ייזהר, כי הוא רואה שזה נורא מדאיג אותי, או שהם אומרים לו, תעשה ככה ואל תעשה ככה, ותיזהר ותשתה מים ואל תזה, ואל תיגע בפה ואל תעשה את השם, כי הם אומרים, אם אני לא אגיד לו, לבד הרי הוא לא ידע, או אם במקרה אולי הוא לא יודע, אז זה שאני אגיד לו זה יגרום לו לדעת, ואז הוא ייזהר יותר. בתכל'ס זה רק מעצבן ומרחיק, ואין איזה שום תרומה בכלל. אז איך את עושה את העבודה הזאת עם הלקוח, שאת מביאה אותו לרמה שמבחינה הגיונית הוא אומר, וואלה, אני מודה שההתנהגות שלי של להשליך דאגה על הבן, אין לה שום משמעות, היא לא עוזרת בשום דבר, היא מיותרת לחלוטין, היא רק עושה לי רע. את מביאה אותה ממש להבנה ולהודיה בזה, שזה כאילו מביא אותם לאיזשהו שלב שאפשר להמשיך הלאה מאותו מקום? בטכניקה הפסיכודרמטית היא מבינה את זה. אתה זוכר שאמרנו? היא מבינה. כן, נכון. היא כבר יודעת, אני לא צריכה להגיד לה.
אז לדוגמה, בוא ניקח דוגמה הכי מפגרת, לא מפגרת, דוגמה הכי ברורה עם אותה דבורה, איך היא הבינה שהדאגה שלה לא עוזרת לבן החייל? אני אתן לך דוגמה אחרת, מה דאגה, איזה עיוורון היא עושה. בזמנו, כשעבדתי עם מכורים, פנתה אליי אימא, אישה אינטליגנטית, עדינת נפש, אשת חינוך, כאילו רק לחבק אותה. לא הכרתי איתה, היא באה אליי לפנייה ראשונה, והיא מספרת לי ככה, תשמעי, יש לי בן, שהוא נמצא בבית סוהר, הוא היה בכלא מעשייה, הוא לא מדובר באיזה עבריין גדול, הוא צעיר בן 19, הוא עומד להשתחרר בעוד 3-4 חודשים, אני מבקשת ממך, כן, עם הדאגה שלה היא באה אליי, בקשה מאוד מסודרת ומובנית, תצלצלי אליו לכלא, ותגידי לו, שהוא משתחרר, שיבוא אליך לטיפול. עכשיו, אישה מאוד עדינה, מה אני עושה? כאילו, זו בקשה כל כך לא רציונלית ולא הגיונית. למה שהיא לא תתקשר? למה את? אז זהו, הוא כנראה כבר לא שומע אותה ונמאס לה ממנו, וצריכה להשפיע עליו. ואז אמרת לה, תשמעי, באיזה תואנה, ועוד היא אומרת לי, אל תגידי לו שאני אמרתי לך. כן. ואני אומרת לה, תגידי לי, אבל איך אני אצלצל, נגיד, טכנית זה די קשה לצלצל למישהו שנמצא בכלא, אבל נניח שהגעתי אליו, על סמך מה אני אגיד לה שאני יודעת שהוא בכלא, מי אמר לי את זה? כן, כן. זאת עבירה אתית, את מבינה? נכון. מה שאי אפשר לעשות. ואז היא תפסה את עצמה ואמרה, וואו, נכון. ואז אמרתי לה עוד משהו, את יודעת שהוא כבר בן 19? הוא ילד בוגר. ואז היא אומרת לי, נכון, הוא כבר בן 19. כאילו הפחד מסיר מהשדה הראייה עובדות מציאותיות. כן, היגיון בסיסי. כן, לא משנה שמה שעשיתי איתה למשל, אחר כך גם בעלה הגיע, ועשינו טיפול משפחתי, זוגי, הבעל מספר שהוא לא רוצה לבוא הביתה, הוא נשאל את שעה מאוחרת בבית, כי הוא לא רוצה לבוא הביתה לשמוע את הדאגות האלה שלה, כאילו כבר יש בעיות זוגיות בתוך המשפחה. ואז הפניתי אותם לטיפול זוגי. הילד הגיע אחר כך אחרי תקופה מסוימת, אבל זו דוגמה מה הפחד עושה, גם כמובן מסכסך ביחסים המשפחתיים, וגם ממש מעביר את שדה הראייה. כן, אז נחזור רגע להבדל בין דאגה לאהבה. עכשיו אז מה אמרנו בקצרה? דוגמה נוספת, אני אתן לך, שוב, מהמציאות, אחיין שלי נפצע בעזה, החדר שהוא שעה בו חטף טיל RPG, הוא נפצע מאוד קשה, עם מטוס הבילו אותו לבית חולים, אני ביקרתי אותו, בתהליך הביקורים די התיידדנו, והוא סיפר לי מה הוא עבר במלחמה, ואני שאלתי אותו, מה הוא מצא בבתים שהם חיפשו שם אמל"ח וכל מיני כאלה דברים, ובאחד הימים הוא אומר, והוא שחוף, כן, זה ניתוחים, הוא חולה, הוא אומר לי, אני אחלים, אני רוצה לחזור לצוות שלי. ומה קרה לי? כמו כולנו, התפקיד שלי כדודה הדואגת קפץ החוצה, ובצורה מאוד עדינה ומנומנצת אני אומרת לו, תשמע, אתה כבר קיבלת אות מהבורא, שאתה צריך לצאת משם, אז מה, אתה רוצה לחזור לשם? נשמע הגיוני ונכון, ומקובל מבחינה חברתית, אבל מה שקרה איתו, הוא חייך אליי חיוך קטן, נסגר בתוך עצמו, קצת מבויש, ומה שקרה באמת לא הייתה אהבה שלי אליו ברגע הזה, והוא נשאר מבודד, בודד בתוך החוויה שלו, שניתקו אותו באבחה אחת, מהצוות, מהחברים, מהפעילות שהוא עשה שם, והוא לבד בתוך המיטה הזאת, מנותק בחדר קר ולבד, ביקרו אותו כל הזמן, אבל הוא לבד בתוך המיטה, ולא הייתי איתו שם, לא הייתה, האהבה שלי לא הייתה אליו, הדאגה שלי, המקום המאוד אגואיסטי שלי קפץ שם. כן. אוקיי, ואם זה היה אהבה, אז איך היית מתבטאת? אז הייתי אומרת לו, באמת אתה רוצה לחזור לשם, מה אתה חושב, זה מאוד מעניין שאתה אומר את זה. אולי נגיד לו, וואלה, בואנה, כל הכבוד, אחד כמוך שנפצע וזה, עדיין רוצה לחזור, שמה זה מרשים. כן, למה אתה מתגעגע, כן, לפתוח את זה, להיות איתו בתוך החוויה הזאת. זה יפה מה שאמרת עכשיו, מיכאל. כן, תודה רבה. אז כמה זמן לוקח הטיפול הזה? אז הטיפול הוא מאוד מובנה, כמו שאמרתי, כל פגישה יש לה מטרה מאוד ברורה להגיע לסיום התהליך, זה מפגש של 10 מפגשים, מאחר שזה עכשיו תוכנית מאוד חדשה, יחסית, בשלב יותר מאוחר, כדי שיהיו מספיק אנשים שירצו להצטרף לקבוצה,
אני אבנה קבוצה שתמשיך לתמוך ולעזור, באמת להשאיר אחד את השני, וללמוד אחד משני איך מתחזקים, איך לומדים ואיך עוברים את התקופה הזאת קצת יותר קל. ולמי זה בעצם, מי הוא הלקוח הפוטנציאלי? אז כל הורה, או כל בן משפחה, זה יכול להיות אבא שלוקח את התפקיד, זה יכול להיות אח שלוקח את התפקיד, זה יכול להיות שאחות לוקחת את התפקיד, וזה יכול להיות שבת זוג שלוקחת את התפקיד. של הדאגה שהיא מציפה ומטרידה ומבודדת בסוף בתוך הליווי של המגויס בתוך מלחמה שבאמת אמיתית ומפחידה, זה לא פנטזיה. כן. זה לא שיגעון, זה קונקרטי וזה אמיתי. והמפגשים נעשים בזום או אצלך פיזית? לא, נעשים אצלי פיזית. אני גם מלמדת איך להחליף תפקיד, כפי שאמרתי לך קודם, זה לא בא ככה. זה תהליך שלוקח את הזמן שלו, אבל אנשים לומדים, כאילו, היכולת שלנו לשחק היא יכולת אנושית, כולנו יודעים לעשות את זה, זה לא דבר מסובך, לא צריך להיות אחרי שיעורי את המשחק ותיאטרון. שמעת על דבר שנקרא Transactional Analysis? כן, שמעתי על זה גם. האמת אין לי הרבה מה להגיד על זה. לא, למה אני אומר את זה? כי Transactional Analysis זה משהו מאוד מגניב, שאני למדתי אותו מזמן, איזה חבר שלח לי אינפורמציה על זה, ובעצם זה אומר, יוצא מזה שאנחנו כל הזמן משחקים תפקיד, גם שאנחנו לא בכיסא של הפסיכודרמה, ולדוגמה, נגיד, יש את הדוגמה שנותנים, תמיד כבר דיברתי על זה בעבר, שיש מישהי, נגיד עובדת, היא באה לעבודה, ויום אחד היא באה לעבודה קצת באיחור, אז הבוס שלה מתחיל לצעוק עליה, איך את מעיזה לאחר, ואת בן אדם לא אחראי, וכאן דיברנו על זה כבר, וזה לא ייתכן שתאחרי כל הזמן ככה. עכשיו, יש לה שתי אפשרויות, היא יכולה להיכנס, יש לה יותר משתי אפשרויות, לדוגמה שתי אפשרויות, להיכנס לתפקיד של זאת שנוזפים בה, ואז להגיד, אוי נכון, סליחה, אתה צודק, אני לא אעשה את זה יותר, או שהיא יכולה להפוך את התפקידים לגמרי, ולהגיד לו, אדוני, אתה לא תדבר אליי ככה, כי מי אתה בכלל שתגיד לי זה, ובמקרה יצא שהצלתי חיי אדם, כי הייתה שם תאונה, וגם אם לא, אתה לא תדבר אליי ככה, אתה יכול לפנות עליי בצורה הרבה יותר מכובדת. ואז הוא ייקח את התפקיד של הילד הפגוע, או לא הפגוע, של אוי, צודקת, סליחה, אני לא הייתי צריך לדבר אליי ככה, באמת. אז זה הכל משחק אחד גדול. נכון, תראה, כל תורת התפקידים, הפסיכודרמה, היא מאוד מפותחת, וגם מחולקת לרמות, כאילו, הרמה של התפקידים הפסיכודרמטיים, למשל, הבוס הזה שלה, הוא בתפקיד בוס, כאילו, מבחינה חברתית, הוא בתפקיד של בוס, מבחינה פסיכודרמטית, הוא בתפקיד של בוס מאוד נוזף ושתלטן. כן. או יכול להיות הורה מאוד קשוח, והוא בתפקיד של הורה, כן, זה תפקיד חברתי, אבל מבחינה פסיכודרמטית הוא יכול להיות הורה רך ועדין ומוותר, או בהורה מאוד קפדן וקשוח. אני רואה את זה באמת עם ילדים קטנים, נגיד ילד בן 6, בן 10, אני רואה נגיד, שאני מדבר עם, נגיד אני הולך לאיזה אירוע משפחתי, ויש שם את הבני דודים, את הילדים שלך, זה, יש לי קשר מדהים עם ילדים, כי אני מאוד מכבד ילדים, שאני רואה ילד בן 4, בן 5, אני רואה בן אדם שהוא קרוב לאמת, אני רואה נשמה גבוהה מאוד, אני שואל אותם שאלות, אמיתיות, מה אני יכול לעשות כדי שאני אהיה מאושר יותר בחיים? אני שואל ילד בן 5, אני מקבל תשובה מטורפת, וכל המברים נבוכים כזה, כאילו, מה מיכאל מדבר עם הילד כאילו הוא מבוגר? כי אתם הסתומים שלא מבינים, אתם משחקים אותה, אני האבא יודע, ואתה ילד קטן ומטומטם, ואני יודע יותר ממך, ואני אגיד לך ואני אסביר לך, ובעצם האבא הוא דביל מוחלט, שלא יזיקו להקשיב לילד שלו בן 5, אולי הוא ילמד משהו מזה. עכשיו, למה הבאתי את זה? עכשיו, יוצא שאני מדבר עם הילדים בשפה מסוימת, ויש לי איתם קשר, והם באים אליי, ומחבקים אותי והכל, וגם אומרים, איך זה יכול להיות שהילד אוהב את מיכאל כל כך? מה זה, לי בכלל אין ילדים, כן? אבל זה כל כך ברור לי, כן? ואז, מה אני בעצם בא להגיד? אז מה הפאנץ' ליין? שכשאני מדבר עם אותו ילד בן 7 או 10, לבד, שיחה מדהימה בגובה העיניים. איך שההורה שלו נכנס לתמונה, ואני רואה אותו פעם באוטו עם ההורים נוסעים לאנשהו, אתה מדבר כמו ילד מפגר, כי אמא ואבא לידו, ואני כזה, מה? אני בשוק, כאילו, איך זה יכול להיות? כן, תראה, שוב, התפקידים גם הפסיכודרמטיים, הם גם באים מהמקום של הגדילה וההתפתחות האישית, וגם מהסביבה, כאילו, אנחנו מושפעים ממה שקורה מבחוץ, ומהחברה,
ומהנדסה תודעית של התודעה, וזה מורכב לצערנו הרב, ואני בטוחה שאנחנו, התפקידים השתנו במשך השנים בהשפעות האלה ואחרות. כן. אני יכולה להגיד לך, אני כאישה שגדלתי בתרבות מזרחית, ונפגשתי עם תרבות אשכנזית, זה היה בשבילי הלם. וואלה, דוגמה. הגעתי לאוניברסיטה למשל, והלכתי לספרייה כדי לקחת מאמר, ואני רואה שתלשו מהספר מאמרים, כי לא רק שהם לא רצו שזה יהיה בשבילם, הרי יכלו לצלם, לא, כדי שגם לי לא יהיה. עכשיו, זו תפיסה שאני לא גדלתי בתוכה. לא הבנתי, זו תפיסה אשכנזית? זה מה שעשו התלמידים. כאילו, אני גדלתי בחוויה, שמה שיש לי אני נותנת לאחרים. אוקיי. ואין תחרות כזאת שהוא צריך לעמוד בכדי שאני אצמח. אנחנו צומחים ביחד. כן. ובאה התחרות שבאמת מהעולם המערבי, רק ואני צריך לגדול, ואף אחד לא יגדול יחד איתי. ואם מישהו מתחרה איתי, אני צריך להרוג אותו. זה היה מאוד זר בשבילי. היה לי מאוד קשה לקבל את זה. דוגמה. אגב, לגבי הילדים במשפחה שסיפרתי, גם יוצא הילד פתאום מדבר איתי כאילו, כמו שהוא מדבר עם ההורה, ואז הוא אומר לו, לא, אתה מתבלבל, אני לא ההורה שלך, אתה לא צריך לדבר איתי ככה. ואז, נכון, ואז הוא מתחיל לדבר איתי רגיל, לא כמו ילד מפגר. נכון. ואני ממש רואה את הבחירה שהילד, להפסיק את ההצגה שהילד המפגר, ולהתנהג כמו ילד המבוגר. כאילו הוא פתאום משני תפקידים, בתפקיד שלו האותנטי, ובתפקיד המולבש עליו. כן. זה מין פיצול מאוד לא סימפטי בשבילו, כדי שהוא יגדל והוא יהיה בשני תפקידים מקבילים. נכון. אוקיי, אז אני חושב שהיה באמת מרתק, ואני תוהה אם יש לך איזה מסר לסיום, או שהיית רוצה להעביר לצופות וצופי ללא צנזורה היקרים. כן, כאילו אם אני אסכם את מה שדיברנו עליו במשך השעה הזאת, המסר שלי הוא לבני משפחה דואגים, שאל תתביישו בזה שאתם דואגים, ואל תתביישו מזה שאתם מפחדים, ואתם לא רוצים שהילד שלכם ילך למלחמה. אלה רצונות וחוויות טבעיות ואנושיות, זה הטבע שלנו, כאילו לא לשלוח ילדים למלחמה, כאילו זה הדבר הכי נכון וטבעי בבסיס שלו. למשל דוגמה שרה אימנו, ביום לאחר שנודע לה שאברהם לקח את יצחק לעקוד אותו, אמנם הוא חזר אליה בריא ושלם, אבל רק המחשבה שהוא יכול היה להעקד, היא נפחה את נשמתה, היא מסרה את נשמתה לבורא, כאילו לא יכלה לעמוד בחוויה הזאת שזה עלול היה לקרות. זה נוגד את הטבע האנושי שלנו, הפחד מפני אובדן הוא פחד אמיתי, הוא קשה, הוא קשה מנשוא, ולא צריך להתבייש מזה. ולא לתת, אבל במקביל לא לתת לפחד הזה לשאוב כמו איזה ספירלה את כל האנרגיה למטה לתוך התהום, ולאפשר לעצמך, או לעצמך, תלוי מי הדואג, קצת לצאת מזה, אבל אי אפשר לצאת מזה לבד, כאילו זה ברור שאפשר לצאת מזה לבד, זה כמעט בלתי אפשרי, ואני כאילו פונה לכל מי שבתוך התפקיד הדואג הזה, כן לפנות ולבקש עזרה, ואפשר אחרת, ואפשר קצת לשמוח, ואפשר אפילו לצמוח מתוך זה, לחיים חדשים אחרים שאולי לא היו גם קודם. אני חושבת, זה הסיכום שלי לרעיון הזה שלי איתך. אחלה סיכום, ואחלה רעיון, באמת היה ממש תענוג לשוחח איתך, נהניתי מכל רגע, אבל כך אני רוצה לומר לך, תודה רבה. תודה גם לך מיכאל.